ברוכים הבאים לפלנטניה, מרכז מדע, חלל ותרבות. המקום מנוהל על ידי עיריית נתניה ועמותת היכל התרבות העירוני, ונבנה הודות למרי קיירו מדרמה, תורם יפני, וביוזמת ראש העיר נתניה, הגברת מרים פיירברג עיקר. השקפת עולמו של מר מדרמה היא שכל בני אדם שווים כאשר הם מסתכלים אל השמיים. כאן אנחנו נגשים את החזון להנגיש את המדע, החלל והאסטרונומיה לכולם. משפחות, תיירים, קבוצות ויחידים, כולם מוזמנים להגיע לחוויה מיוחדת במינה שמתחדשת בכל פעם. תוכלו להגיע לביקור חד פעמי, מספר מפגשים או תוכנית שנתית. אנחנו מקיימים השתלמויות, אירועים וכנסים בנושאי חלל ואסטרונומיה. אנו מפתחים תוכניות לימוד הכוללות היכרות עם תחומי חקר החלל, נפלאות היקום והעולם בו אנו חיים. התוכן המדעי מועבר במגוון פעילויות והתנסויות. כאן אנו מציעים תוכנית לכל גיל, החל מגן חובה, דרך בית הספר היסודי, חטיבת הביניים וחטיבה העליונה. תמיד יש משהו חדש ללמוד אצלנו. במתחם שלנו תמצאו גן מדעי, בו כל עמדה מבוססת על עיקרון פיזיקלי אחר, כמו אופטיקה, כוח המשיכה, אנרגיה סולארית ואקוסטיקה, וגם חילופי אנרגיה. תוכלו גם לטייל בגן היפני, המתוכנן ומעוצב לפי עקרונות הגינון היפני, עם צמחייה ארץ ישראלית. מקום לרוגע, חשיבה והסתכלות פנימית. בפלנטניה כל הפעילויות מתבצעות על ידי מדריכים ומדריכות. אנחנו משתפים את הקהל ועושים איתם ניסויים והדגמות וסדנאות מדעיות, ומלמדים בגובה עיניים אסטרונומיה, אסטרופיזיקה, כימיה ופיזיקה. הפלנטריום שלנו הוא מהמשוכללים בעולם. פה תוכלו לצפות בכוכבים, כוכבי לכת, לראות ערפיליות וחורים שחורים. בואו לשמוע על הנושאים הכי חמים ואקטואליים בחקר החלל. מיצגי הכוכבים נעשים בשיתוף עם האגודה הישראלית לאסטרונומיה. בעולם הרב תכליתי אנחנו מקיימים הרצאות וסדנאות שמעשירות את הידע של הקהל בנושא החלל והמדע. החל מהרצאות לגיל הרך על כדור הארץ שלנו ועד להרצאות על קוסמולוגיה וחיי הכוכבים למתקדמים יותר. אנחנו אירחנו פה אנשים מתחום החלל והמדע ואפילו אסטרונאוטים וקוסמונאוטים. לאורך השנה אנחנו מציעים כאן בפלנטניה אירועים מיוחדים המלאים בתוכן. ילדים, משפחות מכל הארץ מגיעים לשמוע על המדע והחלל. את כל הפרטים תוכלו למצוא באתר האינטרנט שלנו. הצטרפו לחוויה של מעל ומעבר, כי בפלנטניה השמיים הם לא הגבול.